סיבובית. טורנדו זה עדיין לא יש, טורנדו זה בחול, אבל אני אקרא לזה מיני רק בשביל ההגדרה. דור ויטל, תודה רבה שבאתם. תודה רבה לכם. תודה רבה. סטודנט לקולנוע ממיכאל ספיר, קצין במילואים שנכנס לכיתת לימוד כשהוא לבוש במדי צה"ל, התבקש על ידי מרצה ערבי לצאת מהכיתה כי הוא לא מוכן ללמד סטודנטים במדים. אייל כהן, בוקר טוב לך, סגן במילואים. בוקר טוב. תודה, כתב מעריב ירון צפון שסייע בתחקיר, תודה רבה. מה היה שם בדיוק, האם? אז ככה, שזה... הוא לא הוציא אותי מהכיתה, יש כאן קצת עיוות של מה שקרה. הייתי בכיתה והוא נכנס... הוא רק קרא לך יהודו. לא, הוא היה מקרה חמור, לא שלא היה. אוקיי. אבל רק לדייק בפרטים. בבקשה. הייתי בכיתה, באתי מהמילואים, להשלים קצת חומר, כמה שפחות להפסיד. נכנס לכיתה, הוא ראה אותי על מדים. עוד לפני שהוא נכנס, כל החבר'ה אמרו, איך עשת לבוא על מדים לשיעור שלו, כי הוא ידוע בתור... יד ישראל, איך אתה מעיז לבוא על מדים של מילואים? כן. הוא ידוע במה? היה לו עבר שכזה? הוא ידוע בעמדות ובדעות שלו. גם בסרטים שהוא עושה, אני לומד, אני סטודנט לקולנוע. במכללת ספיר שנה שנייה, ואנחנו יודעים פחות או יותר מה העמדות של כל מרצה, במיוחד כאלה שעושים סרטים. אז הוא נכנס, ראה אותי על מדים, נדלק. שאלתי איך קוראים לך, אייל כהן, רשם משהו במען, ואז התחיל במונולוג חסר תקנה להגיד שהוא לא מלמד קצינים, שוטרים, חיילים, הוא מלמד רק סטודנטים, עוד בני אדם. יהודונים, למה הוא השתמש במילה יהודונים? לא. כתוב בעיתון? כתוב בעיתון? אז את יודעת מה, תקרא איתו. לא שמעו? תקרא איתו. אתה היית באירוע. כן, אוקיי. אל תאמין למה שכתוב. אני לא מאמין למה שכתוב בעיתון. מה קורה לך באותו רגע שהוא אומר את זה? אלם, כעס, בלבול, זעם, השפלה, הרבה דברים שעוד לקח לי, בוא נגיד שרק אחרי יומיים נעלבתי. לקח לי יומיים רק לעכל את מה שקרה שם. למה אתה נעלב? מה אכפת לך שהמילים שלו יישארו ליד הפה שלו? למה אתה לוקח את זה אישי? בכל זאת זה פוגע, זה מרצה, זה דמות שמייצגת איפשהו את המכללה. בצורה כזו או אחרת. מקווה שכבר לא. לא יודע, נראה מה החליטו במכללה, מחכים שהוא יחזור ו... ואתה בכל זאת התיישבת כמובן בשיעור? כן, לא, לא, גם נכנסתי לדבריו באיזשהו שלב. אמרתי שזה חוסר כבוד ובושה, ואיך שהוא מתנהג יותר מעיד עליו מאשר עליי. כאילו... מה עשית? שום דבר לא טוב. אמרתי שהוא יכול להסתכל על זה בנקודת מבט אחרת, שאני היה מספיק חשוב לצאת באמצע המילואים, לבוא לשיעור שלו ולחזור למילואים, אבל הוא בוחר להסתכל על זה בעיניים של שנאה ו... וחוסר כבוד. מה אמר? הוא לא הסכים שאני אדבר על מדים, ואמר שהוא ייתן לי להגיב 10 דקות בשיעור הבא. הוא נסע לחול. אגב, צריך לא לשכוח, אגב, שבאותה מכללה, לפני כמה שבועות, נאסרה כניסתה של סטודנטית עם רעלה על הפנים על ידי מרצה אחר או מרצה אחרת, נכון? מרצה יש, אבל כן, זה קצת שונה, כי שם היא חשבה שהיא מצילה אותה ונגד הדיכוי הגברי בעדה הבדואית, זה גם לא בסדר. נראה לי יותר מדי אג'נדות יש למרצים ופחות מדי הרצאות נטו. באותה מכללה. לא, יש דווקא הרבה הרצאות נטו במכללה. אתה מתכוון להגיע עם... מה אומרים לך בהנהלת המכללה? הנהלת המכללה תומכת בי ונמצאת לצידי, כמובן מחכים שהוא יחזור לעשות בירור מסודר, אבל... האם מכתב הפיטורים לדעתך כבר כתוב? אני לא כתבתי אותו. היית חושב שהוא צריך להיות כתוב? הייתי חושב קודם כל שאני צריך לקבל מכתב התנצלות. אתה חושב שזה יסדר את זה? מה? התנצלות? בטח, בפניי, אם הוא יתנצל בפניי, זה יעשה אותי... ומה להבא? יבוא עוד חייל, עוד מילואימניק? אני מקווה שזה לא יקרה. אתה הולך להגיע באמת עם מדים ועלף של זית? עלף של זית בין השיניים. זה שלא תקרא לך. Okay. הנה תגובת המכללה האקדמית ספיר. המכללה האקדמית ספיר רואה בחומרה כל פגיעה בכבודו של אדם באשר הוא. ההנהלה מבררת את התלונה של הסטודנט כנגד המרצה. מאחר והמרצה נמצא בחוץ לארץ, הוא יזומן לבירור מיד עם שובו לארץ. המשך הטיפול במקרה יהיה כמקובל במערכת האקדמית. אם יתברר כי פרטי התלונה נכונים, נתייחס למקרה במלוא החומרה. מה זאת אומרת, אם יתברר? כמה אנשים ראו? כמה עדים יש לך? היו 25-30 אנשים בכיתה. מספיק. מה צריך עוד? בסדר, עד שהוא יחזור. תודה רבה. תודה רבה. פרסמות, ואז השבוע ילדו שתי נשים בשנות ה-50 לחייהן וזכו להיות אמהות.